אוקיי חברים, זה מה שאני משחק כרגע, Kingdom Hearts Melody of Memory, ואני משחק דברים כרגע מהבקלוג, כי פשוט מאוד תעשיית הגיימינג במצב די משפיל, במיוחד על סוויץ', על הפלייסטיישן 4, על הפלייסטיישן 5, אם הוא מצוין, יוצאים משחקים כמו יקוזה 8, שלא עסקתי עדיין, וסטלר בלייד בקרוב יוצא, ורייז אוף דה רונין, אבל על הסוויץ' המצב היום ונורא מזעזע, כאילו כל מה שיש באמת בחודשים האחרונים יצא המשחק של פיץ' שהוא נראה בסדר מינוס, וכל מה שמעניין אותי בו זה שבגלל שאני אוהב את פיץ', והוא משחק של 6 שעות שדורשים עליו 60 דולר, חוצפה של נינטנדו, חוצפה. אז אני משחק דברים מהבקלוג, תראו מה, אני בזה Kingdom Hearts Melody of Memory, זה בעצם משחק קצב של Kingdom Hearts, כמובן עם השולרים מצוינים, ורק אני אראה לכם איך זה פועל. אני בקושי אוכל לשחק, אבל אני צריך להפעיל את זה איכשהו, ובוא נפעיל. וכמובן שאני אקשל, כי יש לי רק יד אחת וצריך שתי עליים במשחק הזה, בכל מקרה. כן, אפשר לשחק פה את שיון, שזה מדהים, ו... זה פשוט משחק קצב. יש לכם בעצם מפה לכל, יש לכם כאילו מין קו כזה לכל דמות, בעוד שהאמצעי יכול לגעת. וואי, זה קשה מיד אחת, זה בכלי המשחק הזה קשה. בכל מקרה, אפשר לשחק את שיון ואת אקסל ומשיגים אותם די שלב ודי מוקדם, ולכל יש לכם בעצם, יש לכם בעצם קבוצה של כל דמות. טוב, רואים פה כדי שאני נכשל כי פה צריך להזיז את זה, ויש לכם קפיצה וכל מיני דברים כאלה, ויש לכם את ה-Spatial Abilities. מפתיע שאני יודעת אם עושים דיאל אחד יחסית לא רע. ובכללי, זה המשחק ברמה הכללית. אתם עושים משחק קצב כזה שהוא מרגיש כמו, שהוא נותן תחושה של משחק אקשן. הוא נותן תחושה של... שהוא נותן תחושה של משחק אקשן, כי הוא מצפה לכם... וזה זמן התקפות, וזה כמובן שזה לא באמת אקשן, זה משחק קצב, ויש לכם גם קפיצה. זה ככה שזה מאוד מרגיש כמו משחק אקשן, נותן אשליה של משחק אקשן. anyway, רגע צריך עוד יד. anyway, יש לכם בעצם במשחק ארבע קבוצות, שזה נראה לכם, שזה בעצם רייט, טימס, הסקתי את כולם, ויש לכם סורה כמובן, סורה דונלד גופי כמובן, שיון, רוקסס ואקסל, בעיניי הקבוצה הכי טובה במשחק, הכי כיפית, כי אני מת על שיון, וזה המשחק היחידי שאפשר לשחק בו את שיון ואת אקסל, נדמה לי לפחות. אף לא ראיתי צריך להגיע אף משחק של גינומר שאפשר לשחק אותם. שמעתי שאולי במין כזה בדיה, באונליין של, של דייז אפשר לשחק אותם, אבל לא אשכרה במשחק, אף במשחק. טים פרידי, שזה בעצם ריקו ועוד שני הזימונים שלו מגינום הארץ, פרידי, וטים BBS, שזה בעצם כל החבורה של, של בירס בי סליפ, שזה... אקווה, רוקסס, ונטוס וטרה, באמת, בשנייה כמו שנייה הקבוצה הכי טובה. וכן, כמו שאתם רואים, אתם יכולים לעלות אתם רמות, ואז שיהיה להם יותר חיים, יותר התקפה, זה עוזר בקצת בשלבים, לא בהרבה. ואני אגיד לכם למה זה לא עוזר בהרבה. כי כדי לשלוח שלבים, אתם צריכים לעשות כל מיני משימות כאלה. כל מיני משימות... כדי לעשות משימות. כמו שאתם רואים פה, הצלחתי רק אחת, וצריך לשים מספר מסוים של כוכבים כדי לפתוח את השלבים. וכן, והנה כמו שאתם רואים,
פה הם דורשים ממני בעצם 4 כוכבים ורודים. עשיתי את זה השלב הזה, עדיין לא עשיתי. בכל שלב יש 4-3 משימות שאפשר לעשות. עשיתי בינתיים רק אחד, ונראה לי שפה אני אצליח את זה, אבל בקושי, רק הסקייס הצלחתי להשיג את את עם ביר בי סליפ ואת עם ריקו. ופה כבר הם דורשים, ופה בעצם יש לכם, כאילו אתם צריכים לעשות להצליח 4 מתוך 6, שזה קשה בטירוף, גם על איזי מוד. ופה הם דורשים 12, אז כאילו אני לא רואה את עצמי, אני רואה את עצמי נתקע מהר מאוד. מאוד מהר, מאוד מהר, אני רואה את עצמי נתקע. חוץ מזה, יש לנו פה כל מיני... wait, no. No, no, Dark, what are you doing? יש כל מיני... אפשר לעשות קרפטינג כזה, להשיג עוד מפות. עוד מפות אפשר לעשות, להשיג מפות שאי אפשר לשחק אותן במצב סיפור הרגיל. וכן, שנייה, קינגדום, איפה קינגדום ה-2, אני לא אפעיל את זה. wait a second, do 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 בכל אופן אפשר לשחק גם את, את השיר של פתיח של קינגדום הארץ 2 של אותה להיקרו, שזה כיף ממש. אני לא הולך להראות לכם אותו כי אני לא רוצה שרואים לי את הסרטון, כי השיר הזה מאוד יש לו קופי רייטס מטורפים, יש לו קופי רייטס מטורפים בקטע של ה... בכל מקרה זה משחק כיפי, אבל לא מדהים, אבל הוא כיף בתור פאן סרוויס לקינגדום הארץ, ש... לחבור את השירים ולשחק את שיון ורקשטיין, אה, איזה כיף זה יפה. זה באמת הסיבה, זו הסיבה האמיתית שאתם לא קונים את המשחק. לשחק עם שיון ורקשטיין, זה הסיבה האמיתית. וסך הכל משחק חמוד, באמת. אני אוהב אותו, וזה שווה את זה.